מה יש פה, מיכל? יש פה מרק דגים. כן. ויטריות וביצה. ועוד איך מכינים את זה? אוקיי. זה מים בטח, לא? אז מה? הם לא הביאו לנו עוד את הפרים. לא, אתם חולקות את זה. מבשלים את הפרים? כן. כשתשים את הפרים לאור. שאר הדברים אין לי מושג מה זה. זה יטריות אורז. יש פה מלא ובצל ירוק גם, הרבה. אז בעצם את מכינה לעצמך את המרק. כן. מה זה, ביצה? כן. נראה לי עכשיו צריך לסגור. ושמים תבלינים גם. זה את רוצה? לא. יש פה כבר די הרבה. נראה לי נשים. זה בטח חריף מוות, לא? חריף אש? כן. יש גם עוד חריף. לחיים, מיכל. כמה זה עלה? שניהם? בוכי, את לא מתה מחום? מה? שימי את הביצה. פוכי מבשלת. אני אומרת שגם בחול אנחנו צריכות לבשל. כן, החיים של אנשים קשים. מיזוגניה לתפארת. כן. טוב, כי אישה מקומה במטבח, לא? אז הנה המטבח, גם בחול. כן, תוריים. אישה מקומה במטבח. יש לנו מצקת. תוריים. כאן אני מרגישה בבית. במטבח. ככה אימא נמדעתי. היא אמרה לי, ברגע שנולדת, מקומך במטבח. איך עושים סביך? איך עושים מה? בסוף מה אני יודעת? אני אשאל פסטה פתאום. וזה משהו. זה אומר שהחינוך לא יצא.